לראות אם הטבע מלאד. חצות פעם על פלי עכשיו. תמיד. מתקפת, כנקופה מידית, לראות כל הבלגן שקורץ להם במטה, למעשה תפקו, הם נפלו הסיכויות מהיועצים שהם יעלו על השבת הקפה, הם עדיין נותרו שם, אבל ללא הסיכויות שהיו להם עכשיו. ותשימי, אבל אנחנו רואים מעבק בתוך חודשים, אז תראה מי מרץ עוברת לתקוף, לא את נפתלי בנט ולא את בנימין נתניהו. משחק הזיכרון הקצר עם ציפי לבני. ציפי מתנועת החירות. ציפי שהצטרפה לליכוד. ציפי שהצטרפה ל...